גלים בענן דחוס ולא טהור מול המרפסות הפרועות. שנייה, משהו פה קרה לכיוון, אנחנו רק נבדוק את זה. גם במוזיקה צריך דייק, לא רק במילים. שנייה אחת. לא סיפרת איזו מילה זו הייתה. נכון, אני שומר את זה בסוד, אני לוקח את זה איתי. בסוף הסיפור, אתה עשית את הכל עוד פעם? עשיתי את המילה עוד פעם. אז אני אספר לך איך עשינו את זה טכנית, זה הלהטות טכני שהמפיק המוזיקלי שלנו עבד עליו שעות רבה ארוכות, כן. אוקיי. בואו ננסה שיר, שיר סיום. צורת אדם שיהיה מהות קומה